איפה אני אתחיל? שאלה איך אני מרים את הדברים הכבדים, כמו הבלנדר, כמו הקומקום, הטוסטר. לך יש פה איזה סקית אולי? שכחתי חומץ תפוחים. עליהם אותו בכלל. יס. אפשר להשתמש בחלק מזה. עולה. ניקיתי אותו שנים. אם זה הגזמה, נקיתי אותו איזה חצי שנה. אחרי עכשיו נבורק עשינו את לאתמול. זהו, אני חושב שדי סיימתי עם המטבח. נשאר לי רק כמה דברים קטנים פה. אני אעשה את הנגלה הזאתי. ואחרי זה כל מה שבסלון. ומשהו נתן מכה לדלת. כנראה הרוח. לפני שאני יוצא, אני רוצה להביא משהו לבל ועמית, שיהיה להם... וואי, האמת שאני לא זוכר איפה שמתי את זה. טוב, נו, next time. אז בואו נמשיך. תבינו במה מדובר. וופי די וופי, הכל חדש דנדש, איזה כיף, מקרר, שיש, הכל, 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 מקלחון שלא נרקב, הלו, וכמובן החדר ש... איפה אני מדליק את האור? מה זה פה? UTDD, ארון קומפלט, כן, זה ברור שזה יספיק לי. סבבה. רק אכניס את הטוסטר. זו הייתה כרגע הנגלה הראשונה. יש לי עוד כמה נגלות לעשות, אבל קיבלתי הודעה שהגיע לי איזשהו דואר פה למרכולת. אז בוא נלך לשם קודם ונראה. טוב, בוא נראה מה זה. כבר הגיע לי הפאוורבנק. וואו, מדהים. עכשיו אני לא צריך להתעקע עם זה שנים, כאילו כל פעם להחליף סוללה וזה. וואו, לא ציפיתי. הגיע מהר ממה שחשבתי. עכשיו פשוט, אני לא אצטרך סוללות יותר. הדבר הזה יספיק לאיזה 5 שעות. כן, מקרר, חשוב. שאני גמור מת ואני נראה לי אעשה הפסקה של אוכל
נשאר לי להביא רק בגדים ארוכים, כלי מקלחת, כלי ניקיון, ושתי כיסאות שכנראה אני אצטרך לעשות בנגלה נפרדת, כי יש כיסא אחד שהוא פשוט לא מתפרק, מאוד גדול. אז כן, אבל במקום זאת, קודם אני צריך עכשיו להביא את מה שנשאר לי מהאוטו, ואז ללכת לשים את הכביסה באנדור, שזה חצי שעה מפה בערך, לא, 20 דקות. כן, לא חשבתי שזה יפרך אותי ככה. טוב, לא הראיתי אני את עצמי עכשיו נכנס, נינני, אני אעשה לכם קצת ראפ, או אני פשוט אשלים פערים. חושך ירד, השעה היא רק 4:30 או 5. לא, 5, שעה 5 עכשיו. ככה הדירה בערך נראית כרגע. עוד לא הספקתי אפילו כאילו להוציא את הדברים, וכל הבגדי חורף שלי עדיין בדירה הקודמת. כן, זה, חשבתי שזה יעבור קצת יותר במהירות, אבל אני בטוח ששעה שעתיים אני מסדר פה הכל. אני לא יודע אם אני אקח את כל הבגדי החורף שלי היום, אבל אני אחגור קודם כל על הפיצה, הרי איך אפשר שלא. ובאתי עוד איזה כמה דברים היום, אבל קודם אני צריך להבין מאיפה אני מביא צלחת למגש היפה הזה. כן, האישו העיקרי זה המטבח. נראה איך אני אסדר פה הכל, כי בקושי הצלחתי להכניס פה את כל הדברים. ועכשיו נגלה אחרונה להיום, ותהיה לי עוד נגלה אחרונה למחר. אני אקח פשוט סדינים, אני אנקה שם, אני אביא עוד איזה אקסטרה כלים, ועוד איזה משהו שאני אזכר בדרך, וכנראה אני אביא אותו. כן, חשבתי שזה יהיה קצת יותר מהיר ויותר קליל, אבל אני חושב שזה הרבה יותר מהיר מהמעבר מראשון לאילניה. וכנראה מחר אני צריך להשיג איזשהו שולחן שיהיה לי שם פינה למחשב. אני לא ממש הבנתי מה, אבל מה שכן, יש פה אוויר, לא יודע אם תקלטו, יש פה יותר מדי, לא תקלטו. אני לא צריך לצאת החוצה אם בכלל יהיה משהו. כלומר, אם המצלמה תוכל לקלוט את החושך. אבל כן. אז זהו חברים, מאז זה עולה בינתיים ונתראה מחר. סיונרה, for now. בוקר, אפשר לקרוא לזה בוקר. שעה עכשיו 6:00. לדעתי 6:30. הייתה לי שנה לא קלה במיוחד. אני חושב שהבסיס של המיטה הוא פשוט על הפנים, או שהמזרון קצר מדי, וכל הלילה הרגליים שלי נגעו בעץ של המיטה, שזה ממש כאילו לא מקובל. אני כנראה, או שאני אגיד לו להעיף את הבסיס הזה, או להעיף גם את המזרון ואת הבסיס, ואני אקנה לי בסיס אחר נורמלי, בלי בסיס למיטה, עם מזרון של לפחות 2 מטר, כי מה שאני ראיתי זה 1.80 מטר. אבל הבעיה היא שאם אני אצליח להראות לכם, לא יודע אם יש פה מספיק אור, אוקיי, אני לא יודע להסביר, אבל הבעיה היא שהראש שלי מתחיל איפשהו מפה, מהבסיס של הכרית, נמשך עד לכאן, ולמעשה הרגליים שלי נוגעות בחרה הזה. אני מדדתי את האורך שלו, הוא 1.80 מטר, אני 1.60 מטר ומשהו, ככה שזה לא הגיוני, אבל אני צריך להבין מה אני עושה בעיניי עם הדבר הזה, ומה זה הדבר פה. אוי ואבוי. אסור שיהיה פה, אסור, הפרפרים האלה זה אסון. אכלו לי בפעם הקודמת את כל האוכל, פשוט הכל היה נגוע, אני עכשיו הולך לקחת אותו.
אז נשאר לי להביא עוד כמה דברים לפני שהסוללה נגמרת, אני אגיד את זה. נשאר לי להביא עוד דברים אחרונים, והחליטו שהיום אני צריך לעשות ריאיון נהיגה, או שלוקחים לי את הרישיון, אז גם היום וגם מחר אחרי צהריים אני תפוס, ונראה איך אני משלים את המעבר הזה. יש לי בעל בית, פשוט קסם של אדם, בחור, כאילו רציתי לומר בחור, הוא די בוגר, אבל עדיין, קסם של אדם, הוא בא ישר, בא לי על הבוקר, דאג להדביק לי כאן מסילות, אני רואה, אני מקווה שזה יעבוד, והדבר הכי חשוב, זה שהוא גם אפילו בא היום עם פטיש והוריד לי את הדבר הזה כאן, איזה כיף, איזה בעל בית מתחשב, יאללה, וואו. אני לא זוכר שהיה לי בעל בית כזה, לא שעברתי הרבה דירות בחיים שלי, אבל הבדל של שמיים וארץ מהדירה הקודמת. תודה היקום, תודה שהעברת אותי לפה, תודה שהעברת אותי לבעל בית כזה מקסים, תודה. אז עכשיו רק מה שנשאר לי לעשות זה להביא את כל הבקדי חורף, אני אקח מזוודה, תיקים, אני לא אספר, אני פשוט אראה. מן הסתם. אז כן. אסיפה האחרונה של דברים. אסיפה. לא. אז נשאר לי לקחת עוד רק כמה דברים מהבית, ואנחנו עוברים לפרופי שלי. יש פה נעליים שאני בכלל צריך לזרוק. בוא נראה. כן. בטיפול המדרסים, בעצם. כן, צריך. כמובן, לא שכחתי. You can't go without them. חתוב, מה אתה עושה שם? מה אתה עושה? אתה עושה שטויות? גם ביום האחרון אתה עושה שטויות. מי חשב שאחרי כל כך הרבה זמן הכיסוי סלון הזה יבוא סוף סוף באופן שימושי? אתם יודעים למה? קניתי אותו בהתחלה לכאן, אבל אז גיליתי שיש פה חתולות, וכשהן רואות בד הן לא יכולות להתאפק אלא... כן, אז עכשיו שאני בעלי חיים שם, זה יהווה הגנה טובה. יש לי עכשיו טיפול בכחל, אני צריך לתת, והחתולה רוצה ללכת, אז... אני יודע...
אני גם צריך ללכת, מתי אישו? כן, כן, אני סוגר, אין אוכל. מה לעשות? ככה זה שוכנים דירה. הקטע הכיפי זה שהממשלה החליטה שאני צריך לעשות רענון נהיגה, אז זה אומר שגם היום וגם מחר אני תפוס מ-4 עד 8 אחר הצהריים בבלבולי מוח חסרי... כאילו... אני נוהג כבר 5 שנים ועדיין לא שללו לי את הרישיון. למה אתם צריכים לעשות לי רענון נהיגה? מה, אתם מפגרים? זה ממשלה, זה סתם. עוד מעט, בעוד 100 שנה לא תהיו כבר. 100 שנה, גם אני עוד לא אהיה פה עוד 100 שנה. אז אני נוסע עכשיו לככה, לטיפול אחרון אצל המטפל שלי, שיעזר לי הרבה עם התקיעויות של הנשימה. אני מרגיש שהצלחתי להתגבר על זה כבר, ואני הצלחתי להבין את הטריק, ועכשיו, כן, המוח אומר, הבנת את הטריק, אז קבל את זה, קבל את זה, קבל, נראה אותך. ואנשים מסתכלים עליי, מצלם את עצמי. נעל האחרונה להיום, אבל יש לי עוד חומרי ניקוי בבית, אבל אני אנוח קצת ואז אני אגש לתרללת של הנהיגה הזאת. אז כנראה מחר סופית אני אסיים עם העברה, אבל אני אולי יכול עדיין קצת לסדר פה. בוקר טוב. השעה עכשיו היא כמעט 1, אבל קמתי באזור 10, והשינה שלי הייתה מעולה הודות להסרת הקרש הלא מובן הזה, אבל היום הולך להיות יום קצת מאתגר, אבל זה יהיה הסוף. אני אגיד את זה עוד פעם. אתמול היה לי יום קצת עמוס ואף מעצבן. היה לי רענון נהיגה, סשן אחד מתוך שתיים, והיום זה הסשן השני. ואני לא מבין את הקטע הזה, אין לי מה כל כך. כאילו, זה לא משנה כמה אני אתלונן או כמה אני אתעצבן על זה, אני עדיין צריך לעשות אחר הזה, אם אני לא הולך לכיוון הריבונות. אז כן, המדינה, היי, אתה נהג, אני אומר, כן, אני יודע לנהוג. כן, אנחנו רואים שיש לך רישיון של 5 שנים. כן, אז יופי, עכשיו אתה כבר לא נהג צעיר. אתה נהג בוגר, ותיק, איך זה עובד? נגיד בוגר. אוקיי, ו... יופי, אז בוא ותשלם לנו 200 שקל כדי שנרענן לך את הנהיגה. אבל אני נוהג כבר 5 שנים. לא משנה, בוא תתרענן לך עם הלימודים שלנו. אדוני, אני חושב שאם אני הצלחתי לנהוג במשך 5 שנים ואני עדיין בחיים, אני חושב שהרענון לא כל כך נצרך כרגע. תן לנו 200 שקל או שאנחנו נזיין לך את הרישיון ואתה לא תוכל לנהוג יותר בחיים, ואם שוטר תופס אותך ללא רישיון אנחנו נתפוס אותך ונכניס אותך לכלא. איפה אני חותם? ככה זה הרגיש לי כל הסיטואציה. ככה זה הרגיש לי. I mean, this is so dumb. כאילו, בסדר. אז קיבלתי דוח על מהירות. ולא היה אף אחד בכביש. אפילו רואים את זה במצלמה. לא היה אף אחד על הכביש. לא משנה, אתה נוהג בקלות ראש. בואו ננהג כולנו על 20 קמ"ש. בכל דרך אפשרית. וככה נמנע תאונות. או שלא, אתם יודעים למה? כי מי שנוהג לאט מתעצבן. עדיף כבר מרכבה על סוס במהירויות כאלה. בקיצור, יש לי היום את הסשן השני, קצת סידרתי פה, וריכזתי בלגן לפינה אחת עד שאני אבין מה אני עושה פה, כי אני חייב גם למקסם קצת חלל,
כי כמה שתהיה, כמה שגדולה, איך אומרים את זה? הדירה הזאת אמנם גדולה, אבל יש פה פחות מקום לאחסון, ככה שהשיש מאוד עמוס. אני מתכנן, רגע, אני לא רואה מה אני מצלם, אוקיי. אז הזזתי את המקרר ואני מתכנן להביא לפה איזושהי הערכה או אקסטנשן, באנגלית זה נשמע יותר טוב. פה הארון דווקא מספיק לי, אבל הקטע הוא שהסל כביסה צריך להיות פה, והטריק האמיתי כדי להבין מה קורה זה השירותים. זה הכיור שלי. אחד הדאונסיידס הגדולים ביותר, אז חשבתי אולי אני אדחוף לפה איזושהי קערה, נמצא איזה משהו בגודל הזה, שאני אוכל לשים בו את כל הקערות, את כל השיניים, כל השיניים. פה אני אוסיף עוד איזשהו מגירון, כאילו מגירות קטנות כאלה, שיהיה לי לשים את הדברי מקלחת. רק שזה יהיה קצת, כאילו יחסום את כס הכבוד. שמתם לב שיצא לי, זה מצחיק. ואת האמת, שלא בא לי לצאת היום בכלל מהבית, לא בא לי לעשות כלום, בא לי פשוט לשבת ככה. לשבת ככה, 24/7, עד שיעבור לי. או עד שהרענון נהיגה מפגר הזה יעבור, אולי אז אני ארגיש יותר טוב. Anywho, אני אתפנה לאכול, כי גם לא אכלתי אתמול, אז אני מרגיש את זה על הגוף שלי. בל ועמית עוד מעט יגיעו. אני מחכה להם להתרברב עם המרפסת, העיקר שיש לי מרפסת גדולה, זה חשוב, זה הכי חשוב. רואים בכלל משהו שהוא אני צריך לראות? כן, מרפסת. אשכרה אני יכול לחבר את הלפטופ ולשבת פה. It's nice, אבל פחות אידיאלי בחורף. אבל מה אני מבלבל לכם את המוח? בואו תראו בעצמכם. לא יודע אם צילמתי כבר, אבל אור. נראה פה קצת גשם. Yes. This is my view, guys. באביב זה הולך להיות עוד יותר מטורף, כי הכל הולך להיות פה עוד יותר ירוק. מדהים. מדהים, מדהים, מדהים. אחלה אוויר. שדרוג מטורף. שווה. שווה את כל המינוסים. אז בעיקרון יש לי עוד להביא את השמיכה הגדולה, הפוך. כלי מקלחת וניקיון, ודי פיניתי את הדירה ההיא, ואז אחרי שאני מסיים שם, יש לי לארגן פה, ואז אחרי שאני מסיים פה, יש לי לצבוע שם ולעשות כל מיני דברים קטנים, וסלמת. סלמת אילניה, welcome גבעת אבני. בוקר טוב, יום שישי היום, אתם בטח חושבים, עידו כבר סיים, יופי, הגענו לסוף, אז זהו, שעוד לא, אבל, כפי שאתם רואים, עשינו פה קצת תזוזת מקרר. אנחנו הולכים להביא לכאן שולחן, ופה שולחן שיעריך לי את השיש. חשבתי שזה ייקח לי הרבה פחות זמן. לא יודע אם אני אכניס את כל זה לסרטון, כי זה קצת אוברקיל ומשעמם. אבל אתמול סוף סוף אני מקווה שסיימתי עם הרענון נהיגה לא שימושי הזה. וזהו, יש לי עכשיו את כל הזמן שבעולם בלי איזה דברים תקועים באמצע. זה היתרון בלהיות רווק, בלי ילדים. You're a free man. וזהו. אז נסיים לי פה עם מטה, אני אתעורר לי קצת, יש לי עוד כמה דברים מהאוטו להביא, לחזור עוד פעם בפעם האחרונה אני מקווה, ולהביא איתי ציוד של ספורט, גליל כזה לגב, יוגה, התנור שיש לי,
והדבר הגדול והכבד מכולם, שזה הכיסא של המחשב. ואז אחרי זה אני עובר אצל עמיד ובל, ומביאים לי את שתי השולחנות האלה שדיברתי עליהם. אז בוא נקווה שזה יסתיים הסיפור הזה היום, כדי שאני אוכל לעלות סרטונים ונראות לכם שאני עדיין בחיים. ויתרתי על הכיסא להיום, ובסוף אני אקח אותו בפעם אחרת שיהיה קצת פחות עמוס, כי אני צריך להמיס לכאן שתי שולחנות ויש פה עוד דברים, אז זה לא סתם, כאילו זה לא שיש לי פה עוד אקסטרה מקום. Quite obvious. ואני כל פעם מסתכל, אני אומר, למה זה נפתח יותר? זה לא נפתח. למה? אני לא מבין את זה, יש משהו דפוק אצלי. עכשיו, A-A-O-O. לא. עכשיו. Anywho, עכשיו אני הולך לדבר רק ככה, רק על הצד הזה שיפתח. ככה אני הולך לדבר. בקיצור, כן, הנה, הנה. בקיצור, אני הולך להמית, ונעשה את זה. פלייסטיישן. רוצה להשיג פלייסטיישן? אף פעם לא הייתי בן אדם של פלייסטיישן. אני גם לא, לא הצטסקתי. לא הבנתי את הקטע עם הג'ויסטיק, כאילו יש לי אכבה של... כן, העניין הוא שזה טלוויזיה קלאסה בשבילי. אתה צודק. אני אם יש חנות שעושות רנטינג לדבר הזה. פלייסטיישן? אוקיי. נו. אוקיי, זה נשאר. נריז את כל השיט הזה. ערב שבת, כלומר ערב שישי, ועדיין יש פה טיפה דברים, אבל כמו שאתם רואים, סוף סוף הצלחתי לארגן פה עוד מקום בזכות בל ועמית הנפלאים שהביאו לי את שתי השולחנות האלה, וסוף סוף התפנה לי פה מקום. פלחת שירותים נשארו בערך אותו דבר, ואני ממש מריח את הסוף לגבי זה. סוף סוף הדירה עוד מעט תעמוד, מחר ככל הנראה, שאני יודע שאמרתי שאני אביא את הכיסא אבל בסוף עוד לא, כי זה ממש הפיינל בוס של כל הדבר הזה, כי אותו אי אפשר לפרק והוא פשוט כבד. אבל כן, סוף סוף אני מתחיל לקבל צורה. כל הדברים האלה אני צריך להביא לבעל הבית בחזרה, זה זבל. זה בגדים קצרים, ספורט, הם פשוט קטנים עליי, מי שרוצה, נראה לי הם יתאימו לילדים או אנשים מאוד מאוד רזים. התמונה אני אחזיר לו, זה והכיסוי, אני לא סגור על זה, כי אני רוצה לשמור לו על הספות הנפלאות והיפות הללו. זהו, יש לי פה עמדת מחשב, פה האינטרנט. מול המוח שלי. זה אני פשוט אעיף, כי זה סתם זבל מיותר. אגב, אם מישהו רוצה נעליים ולא רפידות, תודיעו לי, כי הרפידות שאתם רואים פה הן לא
לא שייכות לנעליים האלה, אלא מה שאני שם, אני פשוט משתמש במדרסים. זהו, זהו, סוף סוף, סוף סוף, אני מתקרב לסוף. אז הכל יעמוד, ואז אני חושב לעצמי עכשיו, וואי וואי, איך אני הולך לנקות פה. זה הולך להיות קצת הזזה, המון הזזה. אוקיי, בסדר, לא משהו שאני לא עשיתי בעבר. אבל פיינלי, כן. זה ממש כיף. ובקרוב אני אחזור להעלות סרטונים, שאני מתמרמר על החיים, סתם, סתם. טוב, יש כאלה גם, אבל הרבה זמן שלא העליתי סרטון, פשוט המוח שלי לא היה במקום, גם היה לי רענון נהיגה, פשוט תקוע באמצע המעבר, מיותר לחלוטין. יאללה, אני מחכה להמשיך להעלות סרטונים, גם לדבר איתכם, גם לטייל איתכם, וקדימה. אז מחר אני אסיים עם כל זה, אני אביא את הכיסא, אני אנעל את הסאגה הזאת ספציפית לבית הזה, שם עוד יש לי לעשות צבע קצת בקטנה ואולי טיפה לסתום חורים, לא משהו רציני. כן, כן, מדהים. אז יאללה, נתראה מחר. יום אחרון לטרללת ולשיגועים האלה. פה הבאתי קצת, עוד איזה כמה דברים אחרונים, ומוב נעמית, שאני לא עמוד מצמה, ופישים אותם עוד סוף סוף. כן, הכיסא המעולל. סוף סוף, סוף סוף, אין לי יותר את הכאב ראש הזה, זהו, נגמר, אני לא צריך לחזור לשם יותר, אתה צריך לחזור טכנית, לצבוע ולעשות דברים, אבל אני לא צריך להביא משם יותר כלום. פיינלי, לדעתי הבית עוד דורש סידור מסוים, שאני, ייפול לי הסימון בהמשך, אבל יס, זהו. נגמרה הטרללת של העברה של סטאף. אז תודה שהצטרפתם אליי לסרטון הזה, תודה שחיכיתם את כל ההפסקה הזאת של השבעה ימים. אז יאללה, מעניין איך יהיה פה, מעניין איזה דברים יתגלו כאן. יש לי מרפסת, מזה אני מתלהב כרגע, עם ויו מטורף. באמת, מרגיש שהדירה הזאת אני יכול להכיל ולהריח הרבה יותר אנשים. את הדבר הזה כנראה אני אעיף, אני אמצא איזה משהו אחר, נראה כבר. אבל כן, עוד שישה אנשים בגג, לא, למה? כן, שישה אנשים, יהיה קצת צפוף, אבל נראה לי שאני יכול להריח פה שישה בכיף. יש פה מחשב ליד, שאני יכול לחבר לטלוויזיה, לעשות דברים. חוץ מקריוקי, כי בעל הבית לא אוהב קריוקי, צריך להיות שקטים. אבל כן, כן, קצת משהו שהוא, איך אני אגיד את זה, אינטימי, עדין, אבל אני אשאיר את זה לסרטונים הבאים כנראה. שוב, תודה שהצטרפתם, נתראה בסרטונים הבאים, ביי ביי.